בגלה, בגלה, סום סום, סום סום מלח, בגלה, בגלה, סום סום, מלח, בגלה, זעתר, זעתר מלח, זעתר סום סום, בגלה, בגלה, מלח, מלח סום סום, בגלה, גברת, רוצה בגלה, הלו בגלה, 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 סום סום מלח. גם היום איש הבייגלה לא הצליח למכור אפילו לא בייגלה אחד. אדוני, איש הבייגלה, איך אתה מרגיש עם זה שהמחירות שלך הולכות ויורדות? אני יכול להאשים את מזג האוויר, אני יכול להאשים את המצב הפוליטי בארץ, אני יכול להאשים את המיסים הכבדים שיש על מוכרי הבייגלה ומוכרי הבצק באשר הם. מה בכל זאת המוטיבציה של איש הבייגלה? מה המוטיבציה שלך? אני בתור דור חמישי למוכרי בייגלה בארץ, בייגלה הוא שער מאפים, כן? לא בהכרח בייגלה, אלא גם בייגלה לחם, בייגלה קורסון, בייגלה. אני תמיד שמח להגיע עד ללקוח, עד לשולחן הבייגלה. אדוני, כן? ואני שם לפעמים בדואר. הנה, קרן, אליס ואביטל הם לקוחות קבועות שלי, אוהבות מאוד בייגלה זעתר סום סום, סום סום בייגלה. אנשים טובים. העיקר שיהיו אנשים טובים. אוקיי, נאחל לך הצלחה בהמשך הדרך. בייגלה.